ערב טוב רבו איסאי, נדל נשמאס, אימי מירו, סירוס בוס מרדכי, שלום עליכם לכל כל האורחים, שלום עליכם. טוב, אז אנחנו קופצים ישר לתוך הסוגיה. זה מה שקוראים לזה סוגיה של דרושס. יש אנשים שממש משוגעים על הסוגיות האלה, מחכים כל השס שיגיע כזה דף, או שתי דפים. איזה דף? דף סמך גימל. ואנחנו נתחיל, נחזור, נעשה קצת חזור, נחזור מזה סמך גימל עומד אלף למעלה. ונעשה קצת חזור, נחזור אחורנית. אז יש לנו כאן פסוק שכתוב בנוגע לכפל. הרי כל המשנה מדברת על כפל, על נפקימינה בין כפל לתשלום מארבעה וחמישה. אז הבאנו את הפסוק, הכל דבר פשע, זה על הכל. הכל מה שיש, בעלי חי ולא בעלי חי, אם את גונבת את הדברים האלה, אתה חייב כפל. פתאום הפוסק אומר, כתוב בפסוק, שור, חמור, סה, סלמו. ארבע דברים. ואחר כך הפסוק גומרת כל הווידו. הכל, שלם שניים. אז זה מה שאנחנו קוראים כלל, פרט וכלל. זה מתחיל עם הכל, זה מפרט ממש, פירוט מלא, רק שור, סה, סלמו, חמור. איך זה נראה בתמונות? זה נראה ככה. כלל, הכל דבר פשע, זה הכל, כולל הכל. ופרט מפרט רק ארבע דברים האלה. וכלל זה עושה הכל. והוצאנו, למה כתוב מפורש את הדברים האלה? אז הוצאנו עבדים וקרקעות שהוגשו אחד לשני, וקוטשים, ושטר שאין לזה, זה לא גוף המומי. בקיצור, מה שצריך, זה צריך להיות דומה לארבע דברים האלה. צריך להיות שזה שווה כסף, הדבר בעצמו שווה כסף וזה מטלטל. זה עולה על מסעית, אפשר לטלטל את זה, קרקע זה לא מטלטל, עבדים הוגשו לקרקויס, שטר זה לא מומה. אבל מה שיצא לנו, שבעצם יש לנו בעלי חיים, הפסוק מפרט כמה בעלי חיים, שור, חמור, סה, וסלמו. אז בסדר, אבל השאלה, אתה לא היחידי הלילה, יש... סביס ללנדוש. אוקיי. אז הגמור אומרת, אבל אולי בכל זאת צריכים למעט תרנגולת, עופות. הנה, אם זה בתמונה, פתאום התרנגולת נהיית אפורה. כאילו, לא תרנגולת. למה? כי תרנגולת או כל עוף זה לא מטמא במאג או במאסו. אם זה עוף קשר כמו תרנגולת, אז זה מטמא במסבלים, הם בולים את זה, זה גם מטמא את הבגדים הם בולים, אבל זה לא מטמא הם נוגעים. אז אם אנחנו מסתכלים, נכון, שכתוב בפסוק סלמו, וסלמו זה גם לא מטמא, אבל בכל זאת כתוב שור חמור סה, ואלה כן מטמאים, אז בואו נלמד מהם שאוף לא. ושם אנחנו רוזים. אומרת הגמור, ראית מה שקרה כאן? זה מאתמול, הנה, לא הראיתי את זה אתמול, הסתכלו טוב, האוף בחוץ, בא סלמו ומכניס את זה בחזרה. יפה, אוקיי. כן, טוב היושי הזה. אוקיי. אומרת הגמור, אם כן, אם אתה רוצה להוציא אוף, אז עכשיו בינתיים אנחנו לא יודעים אופות. אם כן, נכתב רחמון אחד פרוטו. תכתוב, אחד מהשלוש, למה אמרת את כל השלוש? אז הנה השלוש, כן? שור חמור סה. אז אומרת הגמור, היי נכתוב, זה לא נכון. אתה לא יכול לכתוב אחד ולצאת ידי חובה. למה? אם רק תכתוב אחד, אם כל זה רחמון השור, אוי, ומה קרה כאן? טוב, זה אף לי, משום מה, זה לא עובד טוב. לא, ניסיתי זה לבד. מעניין. רגע, אני אצא מזה שנייה. וואו. הנה, תסתכלו. כאן אתם רואים? כתוב, מזבח בכור עוף.
אבל כשאני שם את זה במסך הגדול, בוא נעשה ככה, סתם אני מראה לכם מה שקורה כאן, נעלם. לא יודע למה. טוב. אני עושה נקסט? לא. כן, כאילו אני השתמשתי במשהו שבורח. הנה, זה היה, כן, מיליונית של שנייה. אוקיי. טוב, אקופונים, כתוב ככה בגמרא. ננסה לתקן את זה למחר. איקוד זו רחמון השור, הווה אמינא קורב לגבי מזבח אין. איך אומרים גיני פיג בעברית? שפן ניסיונות. אתם שפן הניסיונות שלי. שפני הניסיונות. יפה, נכון, אתה טוב. So true. שפני הניסיונות. מה שלא עובד כאן הלילה, אז באיזה שם מתקנים מחר בבוקר. טוב. אתם אבל לא צריכים את זה הרי. זה רק בשביל האמריקאים האלה שצריכים. איקוד זו רחמון השור, הווה אמינא קורב לגבי מזבח אין. אז מה, מתוך השלוש, מה היית בוחר? שלושה, שלוש, לא יודע איך אומרים. אם היית רק בוחר את השור, אז היית אומר, מה זה שור? שור זה בהמה תורה שמביאים את זה על המזבח. אז רק על כזה דבר אתה משלם כפל. הווה אמינא קורב לגבי מזבח אין, שקורב לגבי מזבח לא. טוב, אז צריכים גם חמור. ואיקוד זו רחמון החמור, הווה אמינא קודש בבחור ראין. או, חמור, יש לזה הרבה קדושה, נכון? זה מה... מכל הבהמות, זה הבהמה היחידה ש, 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 שצריכים לעשות פטר חמור. שאין קודש בבחור אלוהי. אבל למשל, חוויס, אריה, אם אתה גונב אריה ממישהו, אתה לא חייב כיפל. אמרים, כן, נכתב הרחמון, שור וחמור. טוב, אתה צודק. אז תביא גם את השור להגיד, כאשר למזבח, תגיד גם את החמור שיש לזה קדוש, שזה בבחור אלוהי. סלום עלי. אז למה כתוב את השלישי? שמע אמינו לעשוי אויפויס. בסדר? אז כמו שיושי עשה, אז העוף מקבל בחזרת הצבע שלו. יופי. או, אם כבר אומרים שזה מקבל את הצבע שלו, אז יש סיפור, כי זה דף בלי סיפורים היום. היה אחד ש... מצאו בילד שמת. וכמובן שהגויים אמרו שזה היהודים. אז הרב אמר, אני יודע מי זה. יש לי דרך לגלות מזה, אז הוא לקח 10 גויים שהוא חשב שזה יכול להיות, הקומר, הזה, הזה, בקיצור, ראש המפקד משטרה, הביא את כולם לחדר ואמר להם, לפני השופט בבית המשפט, אמר ככה, כאן בתוך המגבת יש לי תרנגולת שיכולה לבחון מי רוצח ומי לא רוצח. אם נוגעים בו, מתחילה לצוק. צריכים... אז טוב. מביאים את התנגולת עם המגבת, כל אחד מהעשרה מכניס את היד שלו לזה, והתנגולת עוד צורחת, אחת, שתיים, שלוש, אף אחד עוד. אז השופט אומר, הנה, נו, אתה רואה שזה לא עובד. אז הוא אומר, זה כן עובד. אני רוצה שכל העשר חבר'ה האלה ירימו את היד שלהם. את היד שנגע בתנגולת, אז הם ירימו את היד. לכולם היה שחור על היד, למה הוא שם כזה משהו, איך? אבקה. אבקה כזאת על התנגולת, משהו שחור. הרוצח לא רוצה לנגוע, כי הוא פחד שהוא באמת יתחיל לצרוח. הוא אומר, הנה, זה הרוצח. טוב, אומרת הגמור ככה, מה זה קשור לכאן? שום דבר, רק נזכרתי בזה שאמרתי שיושי יחזיר את הזה שלו, את הצבע של התרנגולת. אם כן, נכתוב רחמון לשור וחמור סל, אומר לי, שמע לעשוי אויפויס. ואם לא לעשוי אויפויס, תאוירי, דומי דסה, יש נפקי מין בין עופות תאורים לעופות תמאים. עוף טהור, אם אתה נוגע בו אתה לא מטמא, וגם עוף טמא. אבל עוף טמא אף פעם לא מטמא. גם אם אתה תאכל אותו, שזה איסור, אתה לא נהיה טמא. אבל עוף טהור, אם אתה אוכל אותו, אז גם אתה וגם הבגדים נהיים טמאים. דומי דסדם טעם בגודם הביס הבליר. אבל לא הביס טמאים, דלס בו טומו, דלוי מטעם בגודם הביס הבליר, אולי זה לא דומה לסה. עוף טמא שאף פעם לא נותן שום טומה, אפילו אם אתה אוכל את זה, לא, אז אולי אתה לא צריך לשלם, כיפל. אומרת הגמרא פירוש חדש. עד עכשיו אמרנו מה? כלל פרט וכלל. עכשיו אנחנו חוזרים מהדבר הזה ואנחנו אומרים קויל. קויל ריביעו. אז מכיוון שכתוב את המילה קול, הנה, אני סתם מכניס את זה בדבר אחד. על כל אבידו. קול זה ריבוי. וזה מרבע הכל. כל מה שהבן אדם גנב, זה יכול להיות אוף תמר, אוף טהור, אופני, מחשב, בעל חי, לא חי, לא משנה, אתה משלם כיפל. כל, זה מרבה. אז עזוב את הכלל ופרט וכלל שאנחנו למדנו עד עכשיו, אנחנו עכשיו עוברים לריבוי.
כמו ריבוי מיעוט, ריבוי כזה, אבל זה ריבוי. אנחנו בריבוי עכשיו. טוב, בזה סיימנו סוגיה. עכשיו אנחנו מתחילים משהו חדש, מיוחד לרובן. שואת הגמור ככה, ודרך אגב, אני אמרתי, רובן, זה אחת מהסוגיות, וגם מחר, לא, כי אני רגיש שאתה יושב ממש לידי, שנים, ישבת כאן, פתאום, במזרח, עכשיו במאיר. זה סוגיה, ואתה כנראה אחד מהאנשים האלה, שמשוגעים על הסוגיות האלה, רק דרשות. כל זה, דרשות, הלוך, חזור, זה סוגיה כזאת, גם מחר. אז אומרת הגמור, היה לנו את הסוגיה, תזכרו, שאלתי את השאלה, אם אחד עושה מייסר שני, שני. אז רק אני רוצה לבדוק, הנה, יופי. בוא נתחיל מההתחלה. מה? לא? אז מייסר שני זה ככה, רבו איסאי. כשיש לבן אדם למשל 100 פירות, הוא צריך לתת 2 לכהן, 2% לכהן, 10% הוא נותן ללוי, והלוי נותן מה-10% הזה, הוא נותן 10% לכהן. אחר כך מה נשאר לו? נשאר לו בערך, בוא נגיד, 89, 90, 90, בוא נגיע לזה. יש לו, נשאר לו 90 פירות. אז תלוי. בשנה 1, 2, 4, 5, הוא צריך לתת מייסר שני. זה אומר שהוא לוקח את הפירות, והוא מביא אותם מירושלים, והוא אוכל אותם מירושלים. אם זה מדי כבד לו, אז הוא מחליף את הפירות האלה לכסף, ואת הכסף, הכסף נהיה הקדוש בקדוש אס, מייסר שני, זה נהיה ורוד, כמו שנראה, ואת הכסף הזה הוא מביא לירושלים, ומה הוא עושה עם זה בירושלים? הוא קונה מה שהוא רוצה, בכל אשר תאה ונאפשך, אוכל. אז השאלה שלי הייתה, אז בזמנו, האם מותר לו לקנות הרינג וקרקרים? ומה התשובה שכולם יודעים? קרקרים, כן, הרינג לא. זה הסוגיה עוד פעם, אותו דבר כמו שלמדנו, אבל הנה, יש לנו את ההמחשה של מייסר שני, הנה תראו, ארלה זה בשבילך. בשנה 1, 2, 4, 5, הוא צריך לקחת מייסר שני, שזה 10% מ-90, שזה 9 פירות. אז הוא לוקח 9 פירות, שהם עכשיו נהיים סגולים כאלה, והוא הולך, לא יודע למה. עכשיו, זה מדי כבד, לא? אז הוא עושה פידיו עם מייסר שני, הוא פודה את הפירות, הוא לוקח כסף, והכסף נהיה קדוש, והפירות נהיים תפוחים רגילים, והכסף נשאר סגול. את הכסף הזה הוא ממשיך ללכת, והוא הולך לירושלים ופודה. דרך אגב, יש לנו, נראה לי, הנה. אז הנה הוא מגיע לירושלים, וכתוב בפוסק, הוא נוסע את הכסף בכל השוטה ונפשכו. מה שאתה רוצה לקנות, אתה יכול לקנות שם. יין, הכל. פרות, סטייקים, זה כלל. אבל כתוב בבוקר ובצוין וביין ובשיחור, שזה פרט. אז זה מוציא הרבה דברים. זה יין, בירה ויין, אבל מה קורה עם כל הדברים? אחר כך כתוב ובכל אשר תשאל לך נפשך. אז אנחנו נוציא 4 דברים עכשיו. מלח, מים ו... פטריות. ועדה גם לא. הרינג לא, נכון? הרינג לא. כי זה לא גידולי קרקע. הם כן, כי הם אוכלים מהקרקע. הם אוכלים, זה רעשי, כן. ולא רק זה, אני אגיד לך למה. כי גם בששיס מי ברשיס הם נוצרו מהקרקע, ודגים לא. אז גידולי קרקע. אז מובן מאוד, נכון? עכשיו אנחנו מבינים מה זה כלל או פרט או כלל. היום אמרתי בשיעור של האמריקאים, רק 20,000 אנשים ראו את זה, היום אמרתי, יש אחד ארלה, שאמר לי שעכשיו פעם ראשונה הוא הבין כלל או פרט או כלל. מקווה שלא ביישתי אותו, אני אשאל אותו אחר כך. אתה כאן. סליחה. קויל וכל היחד הרסיב קויל ריבוי. אפשר גם להמציא סיפורים, זה לא משנה, זה מחזק את האוילום, זה לא משנה. מה אכפת לך? כן, אז סוגיה חדשה. בכל היחד דכסיב קויל ריבו, אתה אומר לי שהמילה קול, אז עוד פעם, בואו נחזור למילה קול כאן. זה מאוד נוגע למייסה. אמרת שהמילה הזאת, קול אבידו, זה אומר הכל, גם אופות, הכל. גם שרצינו להוציא אוף, ואוף תמה, וזה, לא, קול אומר שקול אבידו. אבל כאן במייסה כתוב, בכל אשר תאה ונאפשך.
ואמרת שכל זה ריבוי. אז היה צריך להיות כל האוכל, גם דגים, גם פטריות, גם מלח, גם הכל. אז מה הגמור תענה? שיש נפקימין בין שתי המילים האלה, תסתכלו. יש כאן בית. הבייז עושה נפקימין. כל זה ריבוי, בכל זה לא ריבוי. אוקיי. אז בואו נראה את הסוגיה. וכל איך תקרא זו, תרסיב, כל ריבוי וגבי מייסה תרסיב, כל. וכל דרשין אלי בכלל ופרט, תסניו. אנחנו עושים את זה כלל ופרט וכלל. לא ריבוי, מי עוד ריבוי. אנחנו עושים כלל ופרט וכלל, תסניו. ונוסעת הכסף בכל אשר תאה ונפשכו, כלל. כן? אז אם יש טייבה לאכול, דבר מעניין, הגמור אומרת שבכל טייבה שיש בו אלם הזה, כל איסו, הקדוש ברוך הוא עושה היתר. אז כאן התורה אומרת, אם יש לך איזה טייבה כזה לאכול וזה, אז תאכל בתור מצווה של מייסר שני. אפשר לאכול גם בתור מצווה היום, בזמן הזה, מתי אנחנו אוכלים למצווה? סעודת שבת. אפשר לקחת את האוכל, את הטייבה של האכיל, ולעשות את זה מצווה. אוקיי. כן. בבוקר מצווה נביא יין ושייך הוא פרט. אז כמו שראיתי לכם, יש את הכלל, זה כל האוכל, עכשיו, אחר כך התורה אומרת רק ארבע סוגי אוכל, ובכל אשר תשלחו נפשך, חוזה וקולה. כלל וברד וכלל אלא את אדון אל כלי לפרט. אז תמיד שיש לך כלל ופרט וכלל, אז הכלל האחרון צריך להיות דומה, זה הכל, אבל בדומה לפרט. הפרט אומר יין, שיחור, דוג, אז יש כאן כמה דברים, זה צריך להיות בערך כמו הפרט. יעת אדון על כהן הפרט. מה הפרט מפוי ראש, פרי מפרי? מה זה פרי מפרי? איך זה הגיע לכאן? היה לו אבא ואמא? היה לענבים? היו זרע, הזריעו? אבל פטריות אין להם, הם מגיעים מעצמם. מלח אין, מים גם אין. אז זהו. מה? נכון. זוג תגמור, מה הפרט מפורשת פרי מפרי וגידול לקרקע? כל פרי מפרי וגידול לקרקע. או, אז מפרי מפרי זה בא להוציא את השלוש דברים האלה, אז בואו נחזור לשם. אם אפשר לראות את זה שנייה, הנה. בכלל ופרט זה אומר ככה, אז השלוש דברים באדום זה מים, מלח ופטריות שאתה לא יכול לקנות במייסר שני. זאת פעם, אתה הלכת ברגל הרבה לירושלים במייסר שני שלך ואתה מאוד מאוד צמא, ויש שם איזה אחד בפינה שמוכר מים, בקבוק מים, ואסור לך לקנות את זה. אפשר לקנות סמדר, בדיוק, בתם ענבים, טרופית בתם ענבים מותר, אבל מים אסור. זה מה שהתורה אומרת כאן, שמה הם עשו. מה עוד אסור לקנות? הרינג ודגים. למה? וגידולי קרקע. זה אנחנו ממתים מגידולי קרקע. דגים זה לא גידולי קרקע. בסדר, אז אנחנו עכשיו יודעים מה אפשר לקנות עם הכסף הזה. למה הוא לא יגל את הדג כמו המלח? זה אני לא יודע, תשאל אותו. זו שאלה טובה, בוא נראה. לא, באמת, שאלה טובה. למחר, לאמריקאים זה יהיה עגול, זה יהיה ככה. לא, כי זה בעצם מה שהוא רוצה להראות, שזה שתי לימודים שונים. יש את האדומים, שזה פרי מפרי, ויש את הדג. רק למה הדג נראה כמו הכבש והשור, זו שאלה טובה. מה? מה עם האויפס? לא, אופות ודאי מותר. נכון, זה לא, אתה מבבל עכשיו את הלימוד של הווידה. אנחנו לא בהווידה עכשיו, אנחנו במייסר שני. זו סוגיה אחרת. שם היה לנו אב המינה של לא אופות. כאן אין לנו את אב המינה הזה, אנחנו במייסר שני, זה סיפור אחר. אמרי, בכל, או, אומרת הגמור נכון. אז בוא, אז עוד פעם, מה השאלה? באבידה אמרנו שכל, כולל הכל, גם עופות, גם הכל. אז למה במייסר שאלה אנחנו לא אומרים בכל שזה כולל גם דגים וגם הכל? אז אומרת הגמור, יש נפקימין בין המילים, בין המילה כל לבכל, עם בייז. אמרי, בכלול, כלול, אם כתוב עם בייז, אז זה בשביל כלל ופחת וכלל. כל, אם זה בלי בייז, זה ריבוי, זה ריבוי מיד, ריבוי. וריבוי ומיוד זה מאוד, זה ממש הפוך על הפוך. ריבוי ומיוד ריבוי זה מרבה הכל. ואם יש לך עוד פרט שהתורה אומרת, זה ממעט. עוד פעם, ריבוי אומר הכל. 100%. אבל למה התורה אומרת שור, דוגון, מה כתוב שם? בבוקר, בצוהריים, ביין ובשחר, כל אחד ימעט דבר אחד. מה שהגיד אנחנו לומדים כלל, פרט וכלל, זה הפוך. זה לא מרבה הכל.
זה מרבה רק דברים שדומים לפרט הזה, לשור, שח, חמור, סלמו. אז בעצם כל אחד מרבה משהו, לא ממעט משהו, כן? אז בואו נראה הלאה, זהו, אחד לשיעור, בכל כלל לא, כל ריבוי, ובואי סיימר, טוב, אז זהו, אז כל זה ריבוי. בכל זה כלל, ובואי סיימר אומרת הגמרא עוד פירוש, כל כלל לא, כל זה גם כלל ופרט וכלל, מי הוא? כל דהוך הריבוי הוא כאן, באבידו, בכיפל, אז הכל מתהפך לריבוי, וזה מרבה גם עופות טמאים והכל מה שאמרנו. למה? מכיוון, אז בואו נגיד את זה בעל פה, מכיוון שיש כאן שתי כלל ופרט וכלל, פסוק אחרי פסוק. אז ממילא הכלל ופרט וכלל השני, זה לא כלל ופרט וכלל, זה מתהפך להיות ריבוי. זה מה שהגמרא אומרת. אתה לא יכול להגיד כלל ופרט וכלל פעמיים, אין לך שום צורך לזה. כלל ופרט וכלל אחד זה מספיק. אז למה הפסוק אחר כך אומר את זה פעמיים, פעם שנייה? להגיד שזה מרבה הכל. אז בואו נראה בפנים. מכתיב כסיב מי קורא לפני זה כתוב כלל ופרט וכלל. כבר כתוב את המושג הזה של כלל ופרט וכלל. עוד פעם, רוצים לדעת על מה אתה משלם כפל. על אופניים כן, מחשב כן, שור כן, חמור, דבר תמי, כן. אז מה לא? אוף. כל היחד... כי תני של ראי הוא כלל. הוא נתן לשמור הכל. כסף וכלים פרט. נראה לי שיש כאן איזה, בוא נראה אם הוא שם איזה משהו. הנה, כאן. בסדר, לא משנה. אפשר לראות את הפסוק לפני זה. עדיף ללכת ככה. טוב, לא משנה. נקפוץ לכאן. כן, כלל פרט הוא כלל פשוט. כדי שנראה הוא כלל, כסף וכלים פרט, דווקא כסף וכלים, ולא למשל חמור. לשמור, המילה לשמור, הודו וקולה, זה הכל, הוא נתן לו לשמור הכל. ואיסו כתן חי כל הדבר, על כל דבר פשע, נעמי לכלל ופרט, תודה עושו, מיד אחר כך כתובה כל דבר פשע, נכתב רחמון לדען לפרט, יגבי אייך, כלל ופרט. אז הוא רק מראה, שבעצם, היית צריך להכניס, השור על חמור על סעד סמלה, בפסוק לפני זה. למה אתה עושה מזה שתי כלל ופרט? נכתב רחמון לדען לפרט, יגבי אייך, כלל ופרט. הכל דבר פשע, לא אומר לי. שמע מינו ריבוי הוא. אז עכשיו, המילה כל, כל הכלל ופרט וכלל שם, זה ריבוי וזה אומר כל הכל. וזה לא כלל ופרט וכלל, כן? אחרת זה לא... אי אפשר להגיד שיש שתי כלל ופרט וכלל אחד אחרי השני. אם ככה, אם כל הפסוק הזה, זה מה? זה ריבוי, לא כלל ופרט וכלל. השדמוס כל ריבוי או כל הלם פרט לא מלא. עוד פעם, בפסוק יש ארבע מילים, שור, חמור, שה, סלמו. אז למה צריך אותם? הרי ריבוי זה אומר הכל, אז אתה לא צריך להגיד, וגם זה, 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 זה הכל. אם זה כלל ופרט וכלל, אז כל דבר בא להוסיף עוד משהו, זה לא הכל, אין לך את הכל. בכלל ופרט וכלל אין לך את כל הדברים בעולם. אתה צריך להגיד שור, חמור, שה, סלמו, וזה מוסיף עוד דברים. אבל ראי שיש לך ריבוי, והמילה כל נמצאת שם, אז מה זה הכל? כל דבר שיש בעולם. אז למה הוספת ארבע מילים? כי כל מילה בא למעט, לא לרבות. ומה זה בא למעט? את ארבע דברים האלה, שהיה לנו כבר אתמול. אחד, לימודי קרקע. ואחד, לימודי עבודים. זאת אומרת, אם אני גונב קרקע, לא משלם כיפה. אם אני גונב עבד, לא משלם כיפה. למה? כי עבד הוא גם שטר קרקעיס. ואחד, הוא מוקדש שטר רויס, כי שטר אין לזה שום שווי. סלמו, למותי דובר שאלה מסוים, צריכים מאוד להבין את רשי, זה חולק על רשי, אבל רשי, אנחנו הולכים לפי רשי תמיד, רשי כמעט תמיד. רשי אומר שאין לו, אין לזה סימן. הייתי חושב משום מה, שדבר שאין לו סימן, לא משלמים כפל. למה? אתה אומר, זה לא הגיוני, למה? מה פתאום? בסדר. או ככה הוא... להגיד, סלמו זה דבר שתמיד יש לו סימן. כן, החליפה שלי נראית שונה מהחליפה שלך, לכל אחד יש בגד אחר, אתה מכיר בן אדם לפי הבגד. אז הוא אומר שאפילו דבר שאין לו סימן, גם כן. כן, אין להם סימן, אבל הם באים להגיד משהו אחר, קרקע,
שטר וכולי. אומרת הגמור, הכל אבידו, מה אנחנו עושים עם השלוש מילים האלה? הכל אבידו, לכדי רבי חייא בר אבא, אומר רבי חייא בר אבא, אומר רבי יוחנן. הטויין טיינס גנב באבידו, סמ"ר ג' בייז. הנה, נראה לכם את הציור של הבת של יושי, הקטנה. עבדה על זה 9 שעות. ציירת כמו אבא. שמעתי, מצאת את הפרה שלי. לא יודע, כנראה זה נגנב. כן, ועכשיו הפרה, תודה רבה. בולט, היא בתוך הבית, נמצא שהוא גנב. זאת אומרת, עוד פעם, יש כאן, אם בן אדם מוצא אבידה, הוא מביא את זה לבית שלו, הוא נהיה שוימר. דיברנו עם שוימר סוחר, שוימר חינום, הטויר. למה הוא שוימר סוחר, אתם זוכרים? פרוטי דרבי יוסף, שאם בא, הנה, ארלה, אתה זוכר? אתה לא היית בסוגיה, אתה היית חלק מהסוגיה. למה אחד שמוצא אבידה הוא שוימר סוחר? כי אם יבוא אחד לבקש כסף, לא צריכים להביא לו. אתה זוכר? מה? אוי, זה במצווה, בואו זה במצווה. אבל שאלת אותי, אבל תירה, אתה באמצע תירה, זה כן. אוקיי. יש פה דרשה על הציור, התגנב הקיילה, להתגנב או נגנב? לא רציתי לתקן, ילדה קטנה. מה קרה כאן? זה כאן, יש כוח. עכשיו יתחילו להביא לי 3 כל לילה. פעם ראשונה שאני שותה 3. חיה. טוב, לא צריך, זהו. אז עוד פעם, אחד שהכניס לבית שלו משהו, הוא מצא משהו, והוא שומר, שוימר אבידה, והוא טוען. אז בואו נתחיל עוד פעם, זה הסוגיה שלנו אתמול. אחד גנב, אחד שוימר חינום, לא גנב, הוא שוימר חינום. החבר שלו ביקש ממנו, תשמור לי את הדבר הזה. והוא, במקום להחזיר את זה, הוא אומר, זה נגנב. הוא יכול לטעון שתי דברים, זה נגנב או שזה נאבד, תודה רבה. הוא יכול להגיד, זה נגנב או נאבד, בשניהם הוא יהיה פטור. הוא טוען שזה נגנב. אז כמה הוא חייב? כיפל. מה קרה אם הוא טוען שזה נאבד? אין כיפל. אז למה הוא לא טוען שזה נאבד? אם הוא רוצה לגנוב את זה, הוא יכול לטעון שזה נאבד. למה הוא טוען שזה נאבד? זה מאוד מסוכן להגיד שזה נאבד, כי אם תופסים אותו על חם, הוא צריך לשלם פעמיים. אם הוא טוען שזה נאבד, ואם תופסים אותו, אז זה יותר טוב לו, הוא לא ישלם כיפל, הוא רק ישלם פעם אחת. למה הוא לא טוען שזה נאבד? אנחנו עוד לא הגענו לסוגיה, אני סתם שואל כאן. כי מה? לא, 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 הוא שם הכינום, הוא פטור בשניהם, גם בגנאים וגם באבידו. כן. אני לא, זה נבד. רגע, אתה אומר שאין טיינס אבידה בשוימר חינום? ודאי שיש. הוא פטור בגניב ואבידה, והוא טוען שזה נבד. איפה נבד? בבית. לא, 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 זה נבד, זה ברח לו. זה נבד, זה פרה, זה ברחה לו. אבל לסלמה לא ברחה. לא סלמה, זה נבד, זה אף פרוח. תחפש עוד. לא, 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 הוא יהיה פטור. התירוץ היא, שאולי זה מה שאתה כיוונת להגיד, לגנוב, הוא נראה הרבה יותר טוב שהוא אומר שזה נגנב. באו, באמצע זה, זה לא, ממש לא, כשהוא אומר שזה נבד, זה לא נראה טוב בשבילו. כמו שהוא אומר, זה קצת פשיע מצידו. זה לא פשיע, כי אם זה היה פשיע, הוא היה חייב. בסדר. אנחנו לא מדברים על זה, עוד לא הגענו לזה. אנחנו מדברים על סיפור אחר. מישהו מצא חפץ ברחוב, והוא טוען לבעל הבית שזה נגנב. הלך. אז כמה הוא חייב? כמה הוא חייב, רבו איסאי? הוא לא שומר חינום, הוא מצא את זה, והוא אומר שזה נגנב, כמה הוא חייב? כיפל. משלם תשלום מכיפל, זה המילים הראשונים כאן בדף, בעמוד, סמך ג' עמוד בייס, שנאמר על כל אבידו אשר יאמר, תנן אוסום, היכם בגדויני. רבו איסאי, מה זה היכם בגדויני? למי הוא מדבר? מדובר כאן על שומר חינום. אבל הבית מגיע לשוימר חינום, תודה רבה ששמרת לי את הדבר, אפשר את זה בחזרה, קוראים לזה פיקדון. נתתי לך משהו לשמור, כן, החפץ שהוא שומר, זה קוראים לזה פיקדון. או מה לא, או יהיה עובד. או, על זה דיברנו לפני שנייה. זה נאבד, משביעך אני. אז כתוב כאן שהוא צריך לשווה. השוימר חינום הוא פטור באבידו, אבל הוא צריך לשווה. ואומר אומן, בסדר, אני נשבע. ואוידם יידם אוי סוי שחול אוי. והעידים באים ואומרים, שקרן, לא רק שהוא גנב את זה, הוא גם שחט את זה ואכל את זה. אז תוספס אומרים, תזכרו את המילה הזאת, שאכול לו, הוא אכל את זה.
משלם את הקרן. אז הוא צריך לשלם רק פעם אחת, הוא לא משלם כפל. למה הוא לא משלם כפל? כי כפל זה רק בתיינס גנב. הויד על פי עצמו, אם הוא הודע שהוא גנב את זה, משלם קרן וחוימש ואושם. למה הוא לא משלם כפל אפילו שהוא גנב את זה? מכיוון שיש לנו יסוד בשס, מועד מכנס, פוטו... לא, והוא גנב את זה. או, יש. יש כאן אושם. שם קרן חוימש ואושם. הנה, כי הייתה נשאר כסף וכסף, לא, איפה אני? לא, זה. רציתי להראות לכם את הפסוקים. הנה, זה כאן. לא? או אם מוצא עבדה וכי חשבו ונשבע על שקר, הוא שיקר שאין לו את זה. אז קודם כל, פסוק חוב ג' כתוב, זה חלק מהפסוק, והי שבסק זה ידה שגוזה. קודם כל הוא צריך להחזיר את הקרן. אחר כך וחמישי סוב, יויסף עליו, הוא צריך לשלם חומש. כמה זה חומש בעברית? 25%. כן? אתה צודק שהמילים חמישית זה 50%, אבל מה שאנחנו קוראים בשפה שלנו, 20% של הגמורה זה 25% שלנו, זה מלגב, מלבר, זה משהו אחר. טוב, וזה השום היובי להשם. בנוסף ל-25% כנס, או לא כנס, אבל תשלום שהוא צריך לשלם, הוא צריך לשלם, או הוא צריך להביא גם קורבן השם, זה יכול לענות לו עוד $1,000, כן? בסדר, זה... לא. לא כנס. כפה זה כנס, ומועד מכנס פוטו. חוימש לא. עכשיו, היכם בגדויני, אומר לו נגנב, לפני שנייה דיברנו על נאבד. הוא שוימר חינום יכול לטון שתי טענות. נאבד ונגנב. כאן הוא אומר נגנב, משביח אני, ואומר רומן, והוא אומר, טוב, אני נשבע. ואידם אידם שאויסוי שגון ווי, ואידם אומרים שהוא גנב. אז כאן טויסס אומר, תסתכלו, מקודם הוא אמר שאחולוי. ועכשיו כתוב שגון ווי. אומרים התויספס, מאוד יפה, התויספס הראשון למעלה, שכתוב שאפילו אם הוא איבד את זה לגמרי, הוא אכל את זה, זה כבר לא נמצא בעולם, אתה לא משלם כפל. אנחנו הולכים לכיוונים הכי דרסטיים, איך אומרים? קיצוניים. הכי קיצוניים. הכי קיצוני זה שהוא איבד את זה מעולם, הוא איבד את זה, ואף על פי כן הוא פטור מכפל. ובגנב, אפילו שהוא לא איבד את זה מעולם, זה עדיין נמצא בעולם, הוא משקר, הוא אומר שזה נגנב, זה לא נגנב, הוא חייב כפל. משלם תשלום מכפל. הוידה מעצמו, יהודה מעצמו, משלם קרן וחוימש ואושם, הוא לא משלם כפל כי זה מועד במקצס, אבל הוא משלם קרן, חוימש, 25% ואושם. הקופון, עכשיו זה קל, זה רץ, קטון עם מי, בטוין טיינס גנב, זה משלם תשלום מכפל. כתוב שאם הוא טוען גנב, הוא משלם כפל. אבל אם טוען סטיין עובד, אם הוא טוען שזה נאבד, לא משלם תשלום מכפל. ואפילו טוען טיינס גנב, ואפילו הוא משקר, והוא אומר שזה גנב, בשבוד משלם תשלום מכפל, אבל שלא בשבוד משלם תשלום מכפל. כן, ראינו מפורש, בשתי הציורים הוא נשבע. אם הוא טוען שזה נגנב, הוא צריך לשבע, אם הוא טוען שזה נאבד, הוא צריך לשבע. בלי שבוע הוא לא משלם שום דבר. מי לא אני מילי, איך יודעים? תנו רבונו, אם מוצא הגנב, בטוין טיינס גנב וקוצי מדבר. טוב, אז יש לנו בעצם שתי פסוקים כאן. וואו. לא, פסוק לפני זה. יש כאן שתי פסוקים. אתם שמים לב, כי איתן יש אל ראי הוא כסף וכי לבני שומר וגונם בייס האיש. אם ימוצא הגנב, מי זה? אם ימצא הגנב האמיתי, או אם ימצא שהוא הגנב. השוימר חינום, שקרן גנב. ומה כתוב בפסוק מיד אחר כך, פסוק זין? אם לא ימוצא הגנב. זאת אומרת, הוא שקרן, לא ימצא הגנב, תפסו אותו על חם, ונקרא בעל הבית אל אלוהים, אל אלוהים, הוא הולך לבזדין, אלו ישר יום מלך ישראל. אז אומרת הגמור, או, מנוע נמידי, תונו רבון, אם ימוצא הגנב, אם נמצא הגנב בטוין, טיינס גנב וקוסם מדבר, הוא שקרן. אם ימצא הגנב, הפסוק הראשון זה טיינס גנב. אתו אומר בטוין, טיינס גנב, ואין אלו בגנב עצמו, אולי מדובר כמו שזה נשמע. אם ימצא הגנב, זאת אומרת שהיה גנב. לא, כשהוא אומר פסוק מיד אחר כך, פסוק זין, אם לא ימוצא הגנב, בטוין טיינס גנב, וכל זה מדבר. זה אנחנו נוכיח שהפסוק הזה, אם לא ימוצא הגנב, מדובר לא בגנב,
מדובר בשומר חינם שטוען שזה נגנב. כן? אז מה אומרת הגמרא? תחשבו שנייה. פוסק ו' וז' חייבים להיות אותו דבר. כן? לא, אתם לא רוצים איתי. עוד פעם. אם פוסק ז' מדבר לא על גנב אמיתי, אלא השומר חינם טוען שזה נגנב ותופסים אותו על חם והוא בעצמו הגנב, אז אומרת הגמרא גם פוסק ו' מדבר על תאנס גנב. מה הבעיה בזה? אם ככה, יש לנו שתי פסוקים שאומרים את אותו דבר. לכן, הברייס השנייה חולקת ואומרת, לא, רק פסוק אחד מדבר על טוען תאנס גנב. הנה, כי איתן נשארי יוקז וגדל נשמע בגונב ויסיש, אם ימוצא הגנב, שלי זה נשמע, אני המאורץ. אז לי, שאני קורא את זה, סתם, בלושון הקודש רגיל כתוב, אם ימוצא הגנב, שאם נמצא את הגנב האמיתי, זה אומר, לא, הוא אומר את הגמור, לא, לא מדובר כאן על גנב אמיתי. אתה הגנב, אתה טענת גניבה, ואנחנו מצאנו שאתה הגנב. תפסנו אותך על חם. ומה הפסוק אחר כך? בול אותו דבר. צריכים להבין למה כתוב את זה פעמיים. וזה הסוגיה עד הסוף, שלום. תן יידוך. לא, זה לא המשך. זה המשך. אבל זה אומר את אותו דבר. אז זה אומר, זה לא בא לחדש כלום. תן יידוך. כן? אז עוד שנייה נוכיח למה הפסוק הזה, פסוק זין, אם לא ימוצא הגנב, חייב להיות שמדובר על תאנס גנב, לא על גנב אמיתי. תניא אידך, כתוב בברייתא אחרת, אם ימוצא הגנב, הוא עשה כאן משהו מאוד יפה, בואו נראה איפה הוא עשה את זה. הנה, כאן. הוא שם את שתי הפסוקים ביחד. הנה, וכי איתי נשארי יוקז וכלי נשאר, אם ימוצא הגנב, אם לא ימוצא הגנב, והוא שם בצד, טוען תאנס גנב, שתי הפסוקים האלה טוען תאנס גנב. עכשיו מה הוא עושה? זה הברייס השנייה, אתם רואים, כתוב ברייס אחד, הנה כאן, זה ברייס שתיים. ומה שהוא עושה, הוא פשוט אומר ששתי הפסוקים זה, מדברים על שתי דברים שונים. אחד, זה גנב באמת, והשני זה רק שהוא טוען שזה נגנב, השומחין הם טוען שזה נגנב. תני ידוך, אם ימוצא הגנוב בגנב עצמו, הכוס מדבר, הנה אתם רואים, גנב עצמו. את רואים בגנב עצמו, הנה בטוען תאנס גנוב. זה לא יכול להיות שזה טוען תאנס גנוב ואומר את הברייס השנייה. למה? כי פסוק זין זה טוען תאנס גנוב, אז פסוק ווב לא יכול להיות תאנס גנוב. לכן, הברייס השנייה מחלקת. כשרואים, אם לא ימוצא הגנוב בפסוק זין, הרי טוען תאנס גנוב ואומר. אומר, אני מקייב, אם ימוצא הגנוב בגנב עצמו, הכוס מדבר. אנחנו עושים 10 שורות מאיפה שזה נהיה רחב. בומד בייס. הקופולם אומר את הגמור, דכולה ממייס, אם לא ימוצא הגנב, בטוען תאנס גנב כסיב. פוסוק זין, איך שאתה לא מסתכל על זה, פוסוק זין, זה בטוען תאנס גנב, הנה. כן, פוסוק זין לפי ברייס אחד זה טוען תאנס גנב, ופוסוק זין לפי ברייס שתיים זה גם טוען תאנס גנב. אז זה פשוט. זה באדם אחד. זה פשוט, כי רק שם יש פה. או, רגע, בוא נראה. דכולה ממייס, אם לא ימוצא הגנב, בטוען תאנס גנב כסיב. מה עם משהו, מה לך? אומר רוב, לא כמו שאתה אומר כל כך, אם לא ימוצא כמו שאומר, מה זה אם לא ימוצא? אם לא נמצא כמו שהוא שיקר, אלא שהוא עצמו יגנוב, אוי, ישאל עם שניים. ומנולד בשבוע. אבל מי אמר לך שזה שבוע? כתוב, ונקרא בעל הבית אלו אלוהים. אז אולי הוא צריך ללכת לבזן ולשלם. מי אמר שהוא הולך לבזן ונשבע? דסניה ונקרא בעל הבית אלו אלוהים, שהולכים שם לדיונים לשבוע. אתה אומר לשבוע, אין ילד דין, אולי... מעניין, אולי שומר חינם צריך לשלם אם הוא טוען שזה נגנב. נמה שליחוס יד למטו, כתוב בשם הסוחר, שליחוס יד. הנה. אז יש לנו כאן, המילים האדומים, זה עושה לנו גזיר שוב. מכיוון שכתוב את אותם מילים בשומר חינם, ואותם מילים בשומר סוחר, אז אנחנו לומדים אחד מהשני. נמה שליחוס יד למטו ונמה שליחוס יד למעלה. מה עלה לנו בשבוע? שמה? השומר סוחר, מתי שומר סוחר נשבע, חבר'ה? נשבע שהוא טוען שהיה אוינס. כי אם הוא טוען שזה גניב ועבד, הוא חייב, אין שבוע. אם הוא טוען, היה לי אוינס, אז זהו נשבע. אז כמו ששם מדובר בשם סוחר שהוא נשבע, אף כאן בשם חינם הוא נשבע. טוב, סוגיה חדשה. בשלום למדנו אומר. כן? זה טוב עכשיו, כן? הכל גוולדק. אומרת הגמרא, יש לנו בעיה. מה הבעיה? כי אותו, שתי פסוקים אומרים בדיוק אותו דבר, פסוק ו' וז', איך אנחנו יוצאים מהבעיה הזאת? בשלום למדנו אחד בגנב אחד בטוען תאנס גנב, היינו דכסיב תרי קרוי.
אם אחד זה גנב ואחד זה תנת גנב, אז יש לנו שתי פסוקים. אל למד אומר תווי הוא בטוין תנס גנוב, אבל בשניהם, הנה, לפי הברייס הראשונה, ששתיהם באים להגיד אותו דבר, תראי קרואי לא אומר לי למה צריך שתי פסוקים שאומרים אותו דבר, אמרי. כפי שאמרתי לכם, שלא יודע, נראה לי שבבקמה כתוב אמרי מלא פעמים, לא יודע, הרבה יותר ממסכת הסחרים. אמרי, צריכים להגיד, חד למותי תיינס עובד, שמרחינם טוען שזה נאבד, אז מה? הוא לא משלם כיפל. ולמען דאומה אחד בגנוב, אחד בטוען תיינס גנוב, יש לנו בעיה. אם זה, אם יש לנו שתי פסוקים שאומרים אותו דבר, אז אחד מיותר, אז אפשר ללמוד, אפשר ללמוד לימוד למשהו מיותר. זה אומר לטענה של תיינס עובד. אבל אם שתי הפסוקים לא אותו דבר, אחד בתיינס גנוב, אחד גנב ממש, אז איך, אין לך ייתו. אז תראו מה הוא עושה כאן סתם לעשות איזה גשמק, בכזה. אז הברייס הראשונה אומר, אם לא ימוצא הגנב, זה בא להגיד, טוין תיינס עובד. השאלה היא, לפי ברייס השנייה, איך אנחנו יודעים טוין תיינס עובד? אז זה תגיד הגמור שאנחנו יודעים זה מההי של הגנוב. ולמד אום אחד בגנב, אחד בטוין תיינס גנב, דלוי מייתר, למותי תיינס, אז אין לך כאן ייתו. שני הפסוקים מדברים על דברים שונים. למותי תיינס עובד מנולה, מגנב הגנב. ולמד אום התרווי בטוין תיינס גנב, דמוד לי טוין תיינס עובד, גנב הגנב מלדורש לי. מה הברייס הראשונה עושה מההי? או, אז חייב להיות שהוא לומד משהו אחר. אומר דוח מבוי לגד רבי חייב הרבו, מרבי יויכנון, דור רבי חייב הרבו, הטוין תיינס גנב בפיקודוין, משם תשלום מכפל, טוב, אנחנו מוכר משם תשלום ארבע וחמישה, היה לנו את זה אתמול. שאם הוא, מצאנו שלא רק הוא גנב את זה, עוד פעם, שומר חינום. שומר חינום ראה כבס ממש כשמק, זפתי ככבס, בא לו עכשיו צלעות כבס, הוא לא יכול להתגבר לטייבה שלו, אז הוא גנב את זה, ולא רק שהוא גנב את זה, הוא שחט את זה ואכל את הצלעות כבס. עכשיו בא בעל הבית ואומר, מה קרה לכבס שלי? אז הוא אומר, נגנב. יש עדים שזה לא גנב, שהוא שחט. אז כמה הוא משלם? כיפל או ארבעה וחמישה? היה לנו איזה מחלויקס. אנחנו פסקנו דרך אגב שכן, ארבעה וחמישה. אז איך אנחנו יודעים את זה? כיפל זה דבר, זה למדנו פסוק אחד, אם לא ימוצא הגנו. אבל איך אנחנו יודעים ארבעה וחמישה? זה כבר חידוש. מההי. נו, אם אתה השתמשת מההי לזה, אז איך ברייס השתיים ידעת שטוינס טיינס גנב ומשלם כיפל? בואו נראה, או, יש כאן הקש. אתה יודע, זה גם מקודם משם, זה גם כיפל. טוב, הוא אומר משם, זה שלום ארבע וחמישו. למה, הוא אומר, אחד וגנוב, אחד בטוין תיינס גנוב. דהי גנוב, הגנוב, אבקי, למותי, תיינס עובד. דבחי וברב, יש כאן הרבה אריכוס. דבחי וברב, מנולי, איך הוא יודע שהוא צריך לשלם ארבע וחמישו? אומר, לא, חכי שהוא, ואין משיבים עליי הקש. אפילו שיש כאן הקש. עכשיו, הקש אומר, יש לנו כאן גנב, ויש לנו תיינס גנב, אז הם אותו דבר. אנחנו לומדים שדבר אחד מהשני, רק מה, אפשר להגיד, רגע, גנב לא נשבע אף פעם, אז אפשר לשבור את ההקש. אז יש כלל שלא משיבים על ההקש, אבל אם יש לך תיינס חזקה, שזה גנב ותיינס גנב, שתי דברים שונים, בתיינס גנב אתה צריך לשווה. בגנב עצמו הוא משלם כיפל בלי לשווה. אם יש לך עדים שהוא גנב, הוא לא צריך לשווה כלום, הוא משלם כיפל. הקופונים הם משיבים על ההקש. בואו נעשה כמה שורות וזהו. בישלום למדנו אומר אחד בגנב, אחד בטוין תיינס גנב, שפיר. אם אתה אומר שאחד מהפסוקים, פסוק, כן? הפסוק, אם ימוצא הגנב ולא ימוצא הגנב, זה שתי דברים שונים. אחד בגנב, אחד בטוין גנב, שפיר. אלא למדנו אומר, תרווי בטוין תיינס גנב, עם שתי הפסוקים, ווב וזיין, מדברים על דבר אחד, ששוי מכינם, טוען שזה נגנב, גנב עצמו מנולה. כן, זו שאלה ממש, אתה רוצה לקפוץ מהקיצה שלך. איך אתה יודע שגנב משלם כיפל? אחד שטוען שזה נגנב, הוא משלם כיפל. אבל גנב בעצמו, איך אתה יודע הוא משלם כיפל? הרי לקחת לו את כל הפסוקים. אז מה אתה תגיד? ספורה. אם אחד שטוען שהוא גנב, שנגנב, ותופסים אותו על חם, הוא צריך לשלם כיפל. כל שכם במינוי של קו החומר, גנב בעצמו צריך לשלם כיפל. אומרת הגמור, זה נכון, זה נשמע ממש הגיוני, אבל יש לנו בעיה. די לא ולמדין, זה יזכי נידון. וחיתאי מלאסי בקו החוי מטוין תיינס גנב, די לא ולמדין, זה יזכי נידון. מה עלה לנו בשבוע, אף כמה שבוע? בתיינס גנב, הרי אחד שוי מכינום שרוצה לגנוב את הכבס. והוא אומר שזה נגנב, הוא חייב שבועה והוא לא פטור עד שהוא נשבע.
ורק אחר כך הוא משלם כפל, ואם הוא לא נשבע, הוא לא משלם כפל. אבל אחד שגונב, גונב, ממש גנב, לא צריך לשווה לשלם כפל. אז איך אנחנו יודעים שאחד שגנב צריך לשלם כפל? אתה לא יכול ללמוד את זה מקו החומר מאחד שטוען טיינס גנב, כי הציור הזה שונה לגמרי, כי שם הוא נשבע. ואתה רוצה שגנב ישלם כפל, בלי לשווה מקו החומר. אבל די אוי. עצור. זה צריך להיות דומה. אז הגמור אומרת, נפקי להם מתונן בי חיסקיו, דתונן בי חיסקיו, יוי מהשור גניבה והכל בכלל, ונעצור כאן רבו ישי, שיהיה לכם ערב טוב ונעים, נתפלל מהירי, והוא רחום.